הגעתם לערוץ של קשת, אני קשת, ובואו נתחיל עד היום. כן, כן, כמו שאתם רואים, יש לי, כאילו, הצבתי את הבית שלי אחרת. טוב, אז סורי על העצירה, כאילו מי שלא יודע לפני שהיא עצרתי. טוב, אז לא משנה, עכשיו אני הולכת לעשות לכם סיור. זוכרים את מיה? אוקיי, אז עכשיו יש לה חדר אצלי בבית והיא תהיה איתנו היום בסרטון. ליה? מה? הפרעתי לך? לא, אני סתם נחתי קצת. את יודעת, שינה של שבת, רגיל. כן, טוב, אז מי שלא זוכר, ליה זו בת הים שמצאתי בבית הקודם שלי בבריכה. כן, מיה, התבלבלתי, וכן, אז עכשיו, מיה, תזכירי להם קצת? אז היא מצאה אותי מול כל המזרונים, כאילו, באמצע של כל המזרונים. כן, היה מלא מצופים ודברים כאלו של ים שעפו לי לבריכה, ואז הזזתי אותם וראיתי את מיה. כן, וזה היה די ממזל. מה נגיד, עכשיו אני לא צריכה להישאר עם כל המדוזות בחוף הים. כן, טוב, אז בואו נעשה סיור, יאללה. פה זה המטבח, לא ממש שונה. כאן זה החדר של מיה, כמו שראיתם. פה זה שירותים. כאן יש את החדר שלי, כמו שראיתם לפני שנייה. פה זה הבריכה. ונראה לכם את הקומה השנייה. כן, סליחה, התבלבלתי. עכשיו נראה לכם את הקומה הראשונה. אוקיי, יאללה, יורדים. טוב, אז הנה הגענו, ובואו נעשה לכם סיום. טוב, יש לנו עכשיו שני כלבים חדשים. זאתי, עדיין לא נמצאנו לשם, ובלקי, שהייתה כבר, היא כבר לא חדשה, ויאללה. אז כמו שראיתם, פה זה החדר של החיות. כאן יש את הסלון. ופה אמור להיות תמונה או דברים אחרים. כאן זה שירותים. ופה יש לי חדר עבודה ומלא מסכים יש פה. עכשיו, מיה, מה נעשה? חשבתי שאולי בגלל שאני כבר גדולה, אולי נעשה שופינג. יאללה! וזוכרת גם שהיית קטנה עשינו איתך שופינג. וואו, אני לא זוכרת. אוקיי, לא נורא, טוב. נעדכן אתכם שנגיע לקניון. וואו, היינו כאן שהייתי רק בת שנתיים, עכשיו אני כבר בת 10. כן, את ילדה כבר גדולה. כן, ביום הולדת שזה אצלי, הקפצנו את זה לכמה גילאים. כן, טוב, יאללה. אוי, שכחתי להביא ארנק. רק היום, רק היום, ארנק בחינם. זה יום המזל שלי. תודה לך. בבקשה לכם. אבל רגע, יש פה כסף? כן, כן. יש פה כרטיס אשראי ודולר. הרבה דולר. אוי, יופי. דולרים. אוקיי, הנה בואי. וואו, איזה חנות מכשירים. יו, אני חייבת לקנות פה טלפון. תבחרי גם הטלפון. מה זה? טלפון? איי, איי. טלפון זה מכשיר שמתקשרים אליו ומשחקים באפליקציות, וזה פשוט תקני אחד. כאילו, תבחרי. זה נשמע ממש כיף. אני רוצה אותו. טלפון. כן, פשוט תבחרי. טלפון. נראה לי אותו. איזה? זה? כן. בסדר. איך אני מדליקה אותו? חכי, חכי. הוא עדיין כבוי כי אנחנו בחנות והכל. אוקיי, שנייה אני מביאה לנו שקית. הנה, יש פה שקית. רגע, עגל, עגל. רגע, אפשר לבחור עוד משהו? ביתי. את לא יכולה שתי טלפונים. אוקיי, נקנה לי את המחשב הזה.
סבבה. וטייפד. אצלנו בים השתמשו בכל מיני צדפות מיוחדות. האייפד הזה הוא תואם ל... תאם עוד שלך, זה סט, אני חושבת. את יכולה להסביר לנו פה? כן, כן, בטח. זה, זה וזה הם סט רצוי מאוד וידוע. את רוצה? ברור! בא לי גם תאט! יאללה. הנה, ואת הטלפון בעגלה. אוקיי, כמה זה יעלה לנו? זה יעלה בערך 20 שקלים, 20 דולר. אני לא זוכרת, צריך להעביר בקופה. בסדר? אוקיי, זה בסדר? אומי גאד, עכשיו שמתי לב 50 דולר. וואו. אוקיי, טוב, אנחנו נלך. יום טוב לך. תודה, אף אחד אף פעם לא אמר את זה. רגע, רגע, אני צריכה לקחת את השעון הזה. אוקיי, יום טוב. וואו, עכשיו זה 60 דולר. אוקיי. עולה 10. יום טוב לך. אוקיי, בוא נלך לחנות פרחים. דולר. שלום אדוני, אפשר לקנות פרחים? ברור, רק תצטרכו לבחור. זה עולה כסף פה או שזה חינם? תלוי. הצבעים בצבע סגול, כחול, ורוד, בחינם. אוקיי. איזה את רוצה שאני אקח, מיה? וואו, אני לא יודע, נראה לי שאת הוורוד. יאללה, ורוד. אוקיי. כמה זה יעלה לנו? נכון, אמרת שזה חינם. יום טוב לך. אוקיי. יאללה, גברתי, מה זה המקום הזה שאת יושבת בו? אוקיי. כן, זה מקום מיוחד כזה. בעצם, אני זוכרת, כבר מכרו את המיוחד בו. הוא כבר ממש גרוע כזה, לא מתאים. סתם צחקתי אתכן, ברור, מה נראה לכם שזה? זה מקום בו לצלם תמונות. אוקיי, אז נצלם. את יכולה לשמור לי על זה? ברור. אני אנסה רק שלגנבו, כי תמיד לוקחים פה כל מיני עגלות. אוקיי, טוב, יאללה. טוב, שנינו נעמוד. יצלם יפה, יאללה. תודה. נשים את זה בעגלה, רגע. סבבה, רק מה זה רע? אם קניתם שם פרחים, הם יכולים קצת. התמונה יכולה קצת להירטב. לא נורא, אוקיי, יאללה. גומה שנייה. טוב, אז הנה הגענו, ויאללה. או, מה הגע שיש פה חנות קדים? חייבת לקנות הכל. רגע, אתם עדות, יש כזה גם דבר, כסף. כן, ברור, יש לנו. זה כל בגד עולה קצת יותר מדי כסף. הלו, אני אשאירה פה. את בטוחה? שמעתי שמישהי פה איבדה ארנק והביאו לה. זה תמיד כסף כזה לא הכי מתאים. אבל שילמתי כבר עם הכסף הזה בחנויות אחרות, וזה היה טוב. סתם צחקתי אתכם, נראה לכם? כל הפרוטים, למה נראה לכם שיש חנות של ענקים? היום גם אחד באפריל. כולם פה יעבדו עליכם. שבת האפריל, בשבוע. אצלנו אנחנו עושים שבוע של אפריל. יו, גברתי, את מדברת יותר מדי, תני לנו למדוד בגדים. אני יודעת, כי אמרו לי שאם אני לא אתחבר עם הלקוחות, אני אפוטר. אוקיי, די כבר לדבר, תני לנו לבחור בגדים. אוקיי, אני חייבת את הכל. מיה, אני יכולה את הכל. נראה לי שלא, כי בסוף לא יישאר לנו יותר מדי כסף, ואז לא אומר לך לקנות את הכל. טוב, פשוט נקנה את הכל. אוקיי, יאללה, בא לי... את זה, זה,
זה, זה, זה, זה. אם את בטוחה? כן, ברור. זה, זה. בקיצור הכל. רגע, גם את זה. זה. אה, הנה הבגד שלי. מוכרים אותו בחנויות? כן, ברור, אבל הוא לא במידה שלך. הוא במידה די קטנטונית, או שזה מתאים לך, לא יודעת. אוקיי, טוב, אם אכפת, אוקיי, נשאיר אותו כאן. יאללה, רגע, אני צריכה, נו את הבגד המצפן הזה. הנה, רגע, אצלנו בחנות אומרים תמיד את השם. של מה? שלך ושל הילדה שלך, מה נראה לך? אה, טוב, לי קוראים קשת ו... לי קוראים מיה. כן, טוב, אני משוחררת למדוד? אין לנו פה חנות מיוחדת לזה, אבל את יכולה להיכנס אתה. טוב, מי את יכולה לשמור לי? אני לא כל כך יודעת, אצלנו פשוט בים היו תמיד זורקים את זה למעלה. זה להחזיק, את יכולה להחזיק? נראה לי... יופי, הלכתי למדוד. אוקיי, בוא נראה. יפה. שלום, מי את? את חדשה כאן? רגע, מה? זה יפה? סליחה, מי את? מה קורה פה? מה? אני קשת. בגד הזה ממש לא נראה כמוך. אבל הוא יפה עליי? כן, בגלל זה לא זיהיתי. אוקיי, יאללה, לבגד הבא. איך? נתת קשת? כן. לא התלהבתי יותר מדי, אולי לטיולים או לריצות. בסדר. אוקיי, בגד הבא. איך? יותר לילדות. אוקיי, טוב, נחתוך את כל הקטע של המדידות. אוקיי, חתכנו את כל הקטע של המדידות ועכשיו סיימנו וגם שילמנו לה. כן, הם בהחלט סיימו. סיימו אפילו. ושתדעו היום, בחינום, כל הסיכות שאני לובשת, בחינם. יופי, אני אשמח. תודה לך, ביי. בבקשה לך. אוקיי. תרצו חלק 2. תרצו לראות את כל המתיחות למרות שאחד באפריל זה קצת באיחור. יאללה, תצפו בחלק 2 שבטח יצא מחר או לא יודעת מתי. ותשימו פעמון ואל תשכחו להירשם ולעשות לייק. אני אמורה לומר את זה, אבל בסדר שיהיה. יאללה, ביוש.